היום אנחנו נלמד עירובין דף ה, אנחנו מתחילים מדלת עמוד ב' למטה, בנקודותיים היה גבוה 120 אמה. השיעור היום מוקדש על ידי שרה ברלוויץ, לעילוי נשמת אמה, קהילה בת יהודה זכרונה לברכה. היא הייתה מאוד שמחה לדעת שהבת שלה לומדת את הדף עכשיו. אוקיי, אז היינו באמצע, אנחנו חוזרים למשנה, בעצם הדין המקורי, שמבוי שהיא גבוהה למעלה, שהיא גבוה למעלה 20 אמה, ימעט. שבעצם, אם זה גבוה 20 אמה, זה גבוה מדי, כלומר, הקורה שעומדת בעצם בגובה של למעלה 20 אמה, זה גבוה מדי ולא יכול להתיר את המבוי. אז עכשיו הגמרא שואלת, אז לפי המשנה, למדנו תנא תקנתא, נכון? יש את התקנה, איך מתקנים. אז איך מתקנים? ממעטים, כן? איכשהו ממעטים את, אוקיי, אז או אפשר להוריד את הקורה, או אפשר להגביה את הקרקע בעצם, אז יהיה פחות. אז בואו נראה. הגמרא אומרת, היה גבוה מ-20 אמה ובא למעט, כמה ממעט? אז הגמרא שואלת, מה זה אומר כמה ממעט? איזה מין שאלה זו? כמה ממעט, כמה זה צריך להיקר. אם זה גבוה 25 אמה, אז צריך להוריד את זה 5 אמה. אם זה, כן, זה תלוי כמה גבוה זה. העיקר שלא יהיה יותר מ-20 אמה. אז הגמרא אומרת, אלא רוחבו בכמה לא. השאלה הייתה בעצם, כמה הרוחב שבעצם אנחנו אמורים, okay, בוא נגיד, אנחנו עומדים בתחילת המבוי, או ביציאה מהמבוי, ואנחנו, בוא נגיד, אנחנו נשים איצטיבה למטה, איזשהו דבר למטה כדי להגביה את הקרקע, בכך שיש פחות מ-20 אמה עד הקורה. אבל עכשיו, מה הרוחב? כמה הדבר הזה צריך להיכנס לתוך המבוי בעצם? מה הרוחב? אמרנו שקורה רוחבה טפח. אז מינימלי. אז עכשיו, מה הרוחב של או איצטיבה, או אם נוריד את הקורה, בעצם נשים משהו מתחת לקורה למעלה, מה הרוחב של הדבר הזה שנשים בכדי שבעצם יהיה פחות מ-20 אמה? אז אמר רב יוסף אמר טפח. Okay, בדיוק כמו הקורה, הרוחב טפח. אביי אמר ארבעה. Okay, הוא אומר ארבעה, okay, לפני שנמשיך, במיוחד היום באמת נצטרך תמונות, ואני ממליצה לכולם, עכשיו באתר של הפורטל הדף היומי, אפשר לשים בחיפוש המאור המבואר, שזה בעצם התמונות שיש מאחורי הדפים, כאילו זה ספר שפעם יצא כספר, עכשיו מדפיסים את זה בגמרות של מאורות הדף היומי, ויש הרבה תמונות צבעוניות ו... תלת מימדיות, אז כאן יש לנו תמונה בעצם של, אוקיי, אם תסתכלו, זה מספר 15, יש תמונה של האיצטיבה למטה, והקורה למעלה, והעשרים אמה בין לבין, אוקיי? אז, בעצם הרבה פעמים אני אעשה, אני אדבר על לפי המספרים של התמונות שם, אז אם אין לכם את הספר, או תקנו את זה מהמאורות הדף היומי, או מעוז והדר, נראה לי שקוראים לזה עוז והדר, הם גם מוצאים את זה, גם בחוברות של ושיננתם זה נמצא, ואם לא, אז תורידו את זה מהאינטרנט, מהפורטל הדף היומי, זה נמצא ב-PDF, זה קצת כבד, לוקח קצת זמן, אבל כדאי. אז ככה, לפי רב יוסף, זה צריך רוחב טפח כמו הקורה. אביי אמר ארבעה. עכשיו, מה נקודת המחלוקת ביניהם? יהיו לנו ארבע הבנות. למה בהק המפלגה? דמנדה אמר טפח, הרב יוסף שומר טפח, ותעקבו גם בטבלה שעשיתי, באתר אפשר למצוא את זה, באתר הדן. מנדה אמר טפח, כסבר מותר להשתמש תחת הקורה. אפשר בעצם להשתמש, זאת אומרת, החלק, המבוי בעצם, יש את המבוי, מה שבפנים. עכשיו, איפה שיש את הקורה, מתחת הקורה, האם אפשר גם להשתמש בזה, או האם זה כבר נחשב רשות הרבים. אז אם אומרים שמי שאומר ארבעה, הוא סובר, סליחה, מי שאומר טפח, הוא סובר שמותר להשתמש בחלק מתחת הקורה. זה עדיין נחשב בתוך המבוי. אם כן,
אם בשטח הזה יש פחות מ-20 אמה, וזה עדיין בתוך המבוי, זה בסדר. ומנד אמר ארבעה, כסבר אסור להשתמש תחת הקורה. הם סוברים שבעצם האזור מתחת למבוי כבר נחשב רשות הרבים. אז אם בשטח רק שם, איפה שכבר נחשב רשות הרבים, יש פחות מ-20, אבל כשאנחנו בתוך המבוי, יש יותר מ-20 אמה כדי להגיע לקורה, כן, כי רואים את הקורה וזה כבר למעלה מ-20 אמה, זה בעייתי. ולכן צריך להכניס את האצטבע הזאת 4 טפחים, כי ברגע שזה כבר לא טפח, השיעור הבא שבדרך כלל משתמשים בו זה 4 טפחים. היום נראה כמה משמעיות של השיעור 4 טפחים. אז צריך האצטבע להיות רוחב 4 טפחים לתוך המבוי, אוקיי? כלומר, צריך להכניס את זה כמה, כדי שכשאני עומדת בתוך המבוי, הקורה היא לא יותר מייצרים המה מעליי. בגלל שאם אני אעשה רק טפח, החלק הזה כבר רשת הרבים, אז זה לא עוזר לי. אז לכן בואו נכניס את זה 4 טפחים לתוך המבוי. זה אפשרות ראשונה. הגמרא אומרת, אבל דוחה ואומרת, לא, אפשר להגיד, דכולי עלמא כסבר, כסברי, מותר להשתמש תחת הקורה, כולם באמת סוברים שהחלק הזה שייך למבוי, אבל הוא בהקה מפלגה, מחלוקת היא במשהו אחר. מר סבר קורה משום היכר, ומר סבר קורה משום מחיצה. מה זה משנה? כי אם נגיד שהקורה משום היכר, אז מספיק בעצם שזה יהיה, שבעצם בגלל שאני עדיין במבוי, בחלק הזה, כשאני עומדת שמה, הקורה 20 אמה, כאילו פחות מ-20 אמה מעליי, לכן זה בסדר. אבל אם סוברים שזה משום מחיצה, רש"י אומר בעצם מחיצה עשויה לפחות מ-4, אוקיי? אינה ראויה להיות מחיצה. וכאן רש"י אומר, דאין רשות היחיד לפחות מ-4 טפחים. אוקיי? ולכן בעצם, והוא אומר בסוף, אין מחיצות אלא אם כן יש תוך החלל 4. אוקיי? וזה מופיע בהמשך המסכת, שבעצם כדי שמחיצה אנחנו רואים את הקורה כאילו זה מחיצה. ומחיצה צריך לרדת לרצפה על משהו שהוא 4 טפחים. ולכן צריך בעצם שיהיה משמעות כאילו עכשיו אנחנו רק רואים את זה כמחיצה דמיוני, אבל עדיין זה צריך להישען באופן דמיוני, יצירתי כזאת, או דמיוני, על משהו של 4 טפחים. ולכן אם אין שטח של 4 טפחים בהפרש של פחות מ-20 אמה, זה לא עובד. אוקיי? זה אפשרות שנייה. ואז בעצם כאן, המחלוקת כאן זה מחלוקת שהזכרתי מקודם, שאולי זה הבדל בתפיסה, האם קורה משום מחיצה, או האם קורה משום היכר. והיא בהתאם, האפשרות שלישית, דכולי עלמא קורה משום היכר. אפשר להגיד, לא, זה לא נקודת המחלוקת, כולם חושבים שזה משום היכר, ולכן בעיקרון היה מותר טפח. למה צריכים 4 טפחים? הכה בהיכר שמעת ובהיכר שמעלה כמפלגה. דמר סבר אמרין על הכר שמעת כהיכר שמעלה. כדי שמשהו יהיה מוכר, אז מספיק טפח, גם למעלה, גם למטה. אבל מר סבר לא אמרין על הכר שמעת כהיכר שמעלה. אולי אפשר להגיד שמשהו שעל הרצפה פחות רואים ממשהו שבתוך בגובה. אז כשאני הולכת, אני לא הולכת בדרך כלל ומסתכלת רק על הרצפה. אולי אם אני בתיאור ככה, אבל אם אני ברחוב, בדרך כלל אני לא מסתכלת על הרצפה. ואם כן, כשאני רוצה היכר של מעלה, זה מספיק טפח, כי אני מסתכלת למעלה ובהמשך. אבל כשזה על הרצפה, אני צריכה משהו יותר רציני, צריך להיות 4 טפחים כדי שאני אשים לב לזה. אז זה אפשרות שלישית. ואפשרות סופית ורביעית, איבא את עמד כולי אמא אמרין על הכר שמעתה כהכר שמעלה. באמת, כולם חושבים ככה, ואם כן, בעיקרון, טפח זה מספיק, אבל הכה בגזירה שמה יפחות כמפלגה. מה הבעיה? בעיה אחרת שמשהו על רצפה, לא שאני לא אראה את זה, אלא שבגלל שכולם דורכים על זה, מה יקרה? אולי האצטבה הזאת שנשים על הרצפה כבר עם הזמן יתקלקל ויהיה פחות מטפח.
ולכן צריך שיהיה יותר מתהפך. שוב, ברגע שזה יותר מתהפך, אנחנו קופצים לגודל הידוע לנו הבאה, שזה בעצם ארבעה טווחים. ואם כן, בגלל שאנחנו חששים שמא עם הזמן זה יהיה פחות, אז אנחנו קובעים שנעשה את זה בארבע. אוקיי? אז ארבע אפשרויות להבין את מחלוקת רב יוסף אבאי, אם טפח זה מספיק או ארבעה טווחים. ממשיכים הלאה. היה פחות מעשרה טווחים, ובוא נגיד שגובה המבוי פחות מעשרה טווחים. ואם כן, הקורה נמצאת מתחת לעשרה טווחים. אמרנו שזה חייב להיות בין עשרה טווחים עד עשרים אמה, אז זה לא מספיק. אז מה אפשר לעשות? אז זה בדיוק ההפך מהמקרה הקודם. וחכך פה כדי להשלימו לעשרה. כאן במקום לשים משהו כדי שזה יהיה יותר גבוה הרצפה, אנחנו רוצים למעט את הרצפה, כן? לחפור מתחת לאדמה, ולחקוק כך שהקורה תהיה בגובה עשרה טווחים. אבל עכשיו, כמה, שוב זה אותה השאלה, כמה חוקק? אז קודם הגמרא שואלת, כמה זה צריך לה? וברור שצריך, אם זה בגובה שמונה טווחים, אז צריך לחקוק עוד שני טווחים. אבל, כן, אז זה בטח לא השאלה, אז השאלה בדיוק כמו השאלה הקודמת. אלא מושכו בכמה, כן? כמה השטח שאני צריכה לשים בכניסה למבוי, כמה אני צריכה להיכנס לתוך המבוי, כדי לחקוק, כן, לחקוק את הקרקע שם. רבי יוסף אמר בארבעה, זאת אומרת, בארבעה טפחים, אוקיי, כאן כולם קופצים רמה, שם רבי יוסף אמר טפח, כאן הוא אומר צריך ארבעה טפחים של שטח, בעצם בקניק, כן, כלומר, כל הרוחב של הכניסה של המבוי, ולהיכנס פנימה ארבעה טפחים, והבאי אמר בארבע אמות, לא ארבעה טפחים, אלא ארבע אמות, אוקיי? כולה, כן, שוב הבאי צריך יותר, אבל עכשיו, במקום שהוא אמר ארבעה טפחים, הוא אומר ארבע אמות. אז עכשיו ננסה להבין את המחלוקת. למה בדרבי עמי ורב אסי כמפלגי? אולי הם חוקים דווקא במשהו של רבי עמי. רבי עמי ורבי אסי אמרו, ואחד מסכים איתו ואחד לא מסכים איתו. מה זה? דאיתמה. מבוי שנפרץ מצידו כלפי ראשו. אוקיי? שוב צריך להסתכל בתמונות. אוקיי? אז אני נמצאת בתוך מבוי. אוקיי? גם החקק בו יש תמונה במספר 16. עכשיו, כאן אני אראה לכם את התמונה, זה מספר 16. אוקיי? יש לי מבוי, ו... יש את הכניסה למבוי, אוקיי? נאמר היום שבעצם כדי שמשהו יחשב מבוי, בדרך כלל זה צר בכניסה וארוך מבפנים. כאילו, האורך יותר מהרוחב. עכשיו, יש לי בעצם את הכניסה. עכשיו, בדרך כלל אמרנו שיש במבוי שלוש קירות, שלוש מחיצות, ובצד הרביעי זה פתוח. מה אם באחד מהצדדים שליד הקורה שם, ליד הכניסה למבוי, יש פריצה גדולה בכותל, אוקיי? במחיצה. המחיצה פרוץ. אז עכשיו, מבוי שנפרץ, אז בואו נראה את זה שוב. המבוי שנפרץ מצידו, בצד, באחד מהצדדים, כלפי ראשו, ליד הכניסה. איתמר משמיד רבי עמי ורבי אסי, אם יש שם פס ארבעה, מתיר בפרצה עד עשר. זאת אומרת, מינימלי צריך שליד הכניסה של המבוי, במחיצה שצמוד, okay, שבעצם מתנגש איתו, בצד הזה צריך שיהיה ארבעה טפחים, ברגע שיש קיר של ארבעה טפחים, אפילו שזה פרוץ מאחורי זה, כאילו בהמשך, אם הפריצה היא לא עד עשרה טפח, עד עשר אמות, זה בסדר, אוקיי? Okay, שוב, אם יש שם פס ארבעה טווחים, מתיר בפרצה עד עשר. זה בעצם נחשב כאילו יש מחיצה שלמה. בגלל שהמחיצה של ארבעה טווחים עומדת שם ליד המבוי, ליד הכניסה למבוי, זה בסדר. ואם לאו, אבל אם לא, אם אין משהו של ארבעה, או יש פרצה יותר גדולה מעשר אמות, אז זה תלוי. פחות משלושה מתיר. שלושה אינו מתיר. אם הפרצה פחות משלושה טווחים, זה מה שלמדנו אתמול, זה דין לבוד, אם זה פרצה פחות משלושה טווחים, אז אנחנו רואים כאילו זה מחיצה שלמה. ברגע שזה יותר משלושה טווחים, אינו מתיר.
אז שוב, איך זה קשור? כי לרבי יוסף היא לידי רבי עמי. לבאי לידי רבי עמי. רבי יוסף אומר, ארבעה טפחים, כן, צריך ארבעה טפחים, צריך שטח של ארבעה טפחים עם גובה עשרה טפחים, כדי להתיר את הקורה הזו. והוא סובר כנראה כרבי עמי, שרבי עמי אמר שם, מינימלי, כן, אם יש מחיצה של ארבעה טפחים, זה בסדר, כן? המחיצה זה מינימלי מה שצריך, כן? זה כאילו להגיד, השטח של מבוי שנצרח, מינימלי ארבעה טפחים. אם המבוי ארבעה טפחים על ארבעה טפחים, זה כבר מספיק, כן? זה נחשב מבוי, ואז אפשר להתיר עם לחי או קורה. זה בסדר. אבל הבאי שאומר לא צריך ארבע אמות של שטח של גובה עשרה טפחים, הוא חושב שלא, שיעור מינימלי של מבוי זה כדי שיהיה בו להתיר, כן? זה ארבע אמות. אוקיי? כאילו, משהו. אפשר לחשוב, כן, החצרות פתוחים למבוי, והמבוי, כדי להתיר על ידי לחי או קורה, כדי להתיר לטלטל בתוך המבוי, הרי צריך שטח מסוים. או שזה מינימלי ארבעה טפחים, או שזה מינימלי ארבע אמות. אז לרב יוסף אית לידי רבי עמי, לבאי לידי רבי עמי, הוא לא חושב שמספיק שהמחיצה שם יש בו ארבעה טפחים, צריך שזה יהיה ארבע אמות. אז עכשיו אומרים, אמר לך הבאי, הבאי יכול להגיד לו, זה שני דברים שונים, זה שיש פרצה, זה יכול להיות ארבעה טפחים, אבל כדי שמשהו יחשב מבוי, צריך שטח של ארבע אמות. בואו נראה למה, ששני דברים שונים, התם סוף מבוי, החתחילת מבוי. זה שטח, כשיש פרצה במחיצה, זה שטח שהיה מבוי, ו... אחר כך הייתה פרצה, כאילו פתאום נשבר משהו, אז זה מספיק שיש ארבעה טפחים. אבל כדי להחשיב משהו מבוי ולהגיד, הנה יש לנו קורה שמתירה את המבוי הזה, צריך יותר מארבעה טפחים. Okay? אז יש הבדל בין לקרוא למשהו מבוי, מה הקריטריונים שצריכים. זה צריך ארבע אמור. אבל כשזה כבר נחשב מבוי, שאפשר להתיר על ידי קורה או לחי, ואז הייתה פרצה פתאום, מספיק שיש קיר של ארבעה טפחים צמוד. אוקיי? זה משהו אחר. זה לא אותו דבר. אם כן, אי אפשר להגיד שבזה חוקים. אז התחילה, מבוי, אז בואו נקרא את הכל בפנים. כשאני קובעת האם יש מבוי או אין מבוי, אי כארבע אמות, איני לא, לא. צריך מינימלי ארבע אמות. אוקיי? אבל בסוף מבוי לא צריך. אמר הבאי, מנה אמינא לה, מה המקור שלי לדעתי, שבעצם צריך ארבע אמות כדי לחשיב משהו למבוי? דתניא, אין מבוי ניתר ולחי וקורה, עד שיהיו בתים וחצרות פתוחים לתוכו. צריך שיהיה בתים וחצרות פתוחים לתוך המבוי. אם יש לי משהו שאין בתים וחצרות, וזה פשוט, כן, זה, כדי שמשהו יחשב מבוי, שנתיר על ידי לחי או קורה, צריכים שיש חצרות פתוחים למבוי ובתים פתוחים לחצרות. אם אין, אז, אז זאת אומרת, מינימום שתי חצרות. כן, שני חצרות שפתוחים לתוך המבוי. עכשיו, פתח של חצר, ארבעה טפחים. אז אם אני צריכה פתח של ארבעה טפחים ועוד פתח של ארבעה טפחים לתוך המבוי, אז ברור שהכניסה למבוי צריכה להיות, זה צריך להיות רחב יותר מארבעה טפחים. כאילו השטח לא יכולה להיות ארבעה טפחים על ארבעה טפחים, כי איך יש לי שני פתחים שנכנסים לשטח של ארבעה טפחים, מה יקרה? בואו נגיד, אחד מהצד הזה ואחד מהצד הזה. אז יוצא שיש פתח בצד ארבעה טפחים, פתח בצד ארבעה טפחים, ואין קיר בעצם למבוי. במבוי אנחנו מדברים שיש קיר בעצם, ואנחנו שמים קורה, כן, בפתח. אין פתח עם הכל פרוץ. אז לכן, כן, גם לזה לדעתי יש תמונה. בוא נגיד, בוא נראה. אז בואו במספר 19. אוקיי, יש לי בעצם יציאה ממבוי ויציאה מהחצרות בצדדים, ואז יש את הפס מקדימה. אז בעצם זה לא יכול להיות ארבעה טפחים בלבד, זה צריך להיות יותר מארבעה טפחים, כדי שיהיה פתיחה של ארבעה טפחים, פלוס הקיר של המבוי,
כן, בחוץ. אז לכן זה בלתי אפשרי. אז קם הבאי ומוכיח שיטתו. כן, ואי בדלת, איך אם יש ככה לה, נכון? אם זה רק הרעת טפחים, לא יכול להיות. וכי תמה, זה פתח לה בדופן האמצעי. כן, מה זה אומר? אוקיי, שוב תמונה. אז רשי אומר, בוא נגיד שהמבוי הוא לא כמו שתיארנו מקודם, שזה רחב, שזה האורך יותר מהרוחב, אלא זה הפוך. בוא נעשה שזה, הפתיחה היא מאוד רחבה, ויש יציאה מחצר, ויציאה מחצר, ששניהם, בוא נגיד שזה רוחב, כן, יש הרוחב של, בוא נגיד, 10 טפחים בכניסה, אוקיי? יש 10 טפחים, ואז יש כניסה וכניסה, כאילו יציאה מהחצרות, אוקיי? זה אפילו יכול להיות קצת יותר מ8 טפחים, כן? ואז יש יציאה משם ויציאה משם. אוקיי, ואז בעצם, אז איך זה עוזר לנו? כי אם, כן, כי עדיין יכול להיות שהרוחב זה 4. סליחה, בוא נגיד את זה בצורה אחרת. סליחה, האורך, כן, כשאני נכנסת למבוי, הפתיחה היא, בוא נגיד, פתיחה של 9 טפחים, אוקיי, בוא נגיד. 9 טפחים, ואז יש 2 יציאות משתי חצרות, אבל זה נכנס פנימה רק 4 טפחים. אז אולי זה יכול להיות אפשרות. אבל אי אפשר, כי, כמו שאמרתי מקודם, והאמר רב נחמן, נקטינן, איזו מבוי שניתר בלחי וקורה, כל שאורכו יתר על רוחבו. כדי שאפשר להתיר על ידי לחי או קורה, צריך שהאורך יותר מהרוחב. אי אפשר רוחב יותר רחב מהאורך. כאן אנחנו אומרים שהרוחב 8, 9 או 10, נכון? והאורך 4. זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? תחשבו לעצמכם. אם נעשה כזה דבר וזה מאוד רחב לעומת האורך, הרי לא נראה את הלחי הקטן הזה, הקטנצ'יק שעומד בצד, או הקורה למעלה. צריך שזה יהיה צר וארוך, וכך רואים את זה מרחוק. אפשר לראות את זה יותר טוב. ולכן, זה לא יכול להיות האופציה. אז כושר אורכו ורחבו, כושר אורכו יתר הרחבו, בתים וחצרים פתוחים לתוכו, כן? ואז הבתים פתוחים למבוי הזה. אז מה יגיד רב יוסף? הוא חושב שארבעה טפחים זה כן בסדר. רב יוסף, זה פתח לה בקרן זווית. אם יש לכם גמרא, יש תמונות כאן באיפה שתוספות נמצא, וגם ברש"י, אוקיי? שבעצם, וכאן אנחנו מגיעים פתגורים תיאורם, כן, זה של פתגורוס, כמה, כן, אם נעשה את זה באלכסון, אז אפשר בעצם שהכניסה היא, כן, שהיציאה מכל החצרות זה 4 טפחים, גם הכניסה זה 4 על 4, אבל הכל באלכסון, ברגע שמגיעים לאלכסון זה יהיה 4 גם, אבל עדיין יהיה מקום כדי לשים את הכניסה למבוי, כאילו את הקיר שם, אוקיי? יש ויכוחים מה זה בדיוק, יש כאלה שאומרים זה 1 על 3, הבעיה שזה לא יוצא 4, אוקיי? זה, וצריך, בעצם הרש פה אומר, זה 3.5 על 2, אוקיי? כאילו יש, כן, בכניסה, 4 טפחים על 4 טפחים, והלחסון מתחיל מ3.5 עד 2, כן? זה ככה, ואז יצא קצת יותר מ4, אוקיי? זה יוצא 4.25, אוקיי? 4.25. וזה הדרך שרב יוסף אומר, כן אפשר 4 על 4, וכן אפשר כניסה של 2 חצרות, כי בעצם הכניסה שלהם באלכסון. אמר אביי, מנאמין עלה, אביי עכשיו מביא עוד הוכחה, אז הוא ניסה להביא הוכחה מזה שצריך בתים וחצרות פתוחים, ואז ברור שזה חייב להיות יותר מ4 טפחים, אבל הוכחנו עכשיו שאפשר להגיד אחרת. אז הוא עכשיו מביא עוד הוכחה לשיטתו. זה אמר רמי ברחמה, אמר רב הונה, לחי הבולט מדופנו של מבוי פחות מ4 אמות, נידון משום לחי ואין צריך לחי אחר להתירו. 4 אמות נידון משום מבוי וצריך לחי אחר להתירו. לחי זה משהו שעומד ליד הקיר של המבוי, זה כאילו קורה שאני עומדת, כן? נמצא בצורה מונח, וזה עומד ליד המבוי, כן? ליד הקיר. עכשיו, מה אם בעצם הקיר של המבוי
אמרנו, מה זה מבוי? שלוש מחיצות, ופרוץ בצד הרביעית. ואז שמים לחי או קורה ופותחים. מה אם הקיר של המבוי? יש קיר בצד הרביעית, אבל הקיר בולט, כן? וכמה זה בולט? האם אפשר, במקום להביא לחי מבחוץ, האם אפשר להגיד, הקיר הזה משמש כלחי? אז בואו נראה. אז לפי זה, רמי בר חמה אומר בשם רב הונא, אם יש לחי הבולט מהדופן של המבוי פחות מארבע אמות, אם זה לא בולט, כן, זה פחות מארבע אמות זה בולט, הקיר הזה שנמצא בצד הרביעי של המבוי, נמשך פחות מארבע אמות, נידון משום לחי. מחשיבים את זה כלחי, ולא צריך לחי אחר להתיר, לא צריך להוסיף לחי. אבל אם זה כבר נמשך ארבע אמות, נידון משום מבוי, זה נחשב חלק מהמבוי, כקיר המבוי, וזה לא מספיק לחשב כלחי. וצריך לחי אחר להתיר. אז מה נגיד? כן, לפי זה מה יוצא? שמה נחשב? אם זה ארבע אמות, זה נחשב חלק מהמבוי בעצם. אוקיי? ואם כן, מה נגיד? שבעצם הגודל של מבוי זה ארבע אמות. אוקיי? זה בעצם מה שאנחנו אומרים כאן. ארבע אמות, בואו נגיד ככה, בגלל שארבע אמות זה גודל של מבוי, והקיר הזה בולט ארבע אמות, אז זה כאילו מבוי שלם שם. ואם כן, הלחי זה לא, כן, הלחי, רק שנייה, הלחי, כן, זה לא מוכר כלחי, כי זה מוכר כאילו זה מבוי בפני עצמו. אוקיי? ואם כן, רואים שהגודל של לחי, זה, הגודל של מבוי זה 400. ורב יוסף, מה הוא יגיד? להפוקי מתורת לחי, עדי כ-400. נביא מבוי, אפילו בארבעה טפחים נעמי המפומבוי. רק כדי להגיד שזה לא נחשב לחי, צריך 400. אבל כדי להחשיב משהו לגודל מבוי, זה שני דברים אחרים, זה לא מוכיח שום דבר לגבי גודל מבוי. זה פשוט אומר, כדי, כן, כל עוד זה לא הגיע ל-400, עדיין אפשר להחשיב את זה כלחי. אבל כדי להגדיר מה הגודל של מבוי, זה משהו אחר לגמרי, הם לא קשורים זה לזה. אוקיי? בסדר. אז זה לעניין הזה. עכשיו ניכנס בדיוק, אוקיי, ולכן אנחנו מסבירים, זה ההבדל בין רבי, כן, אנחנו ניסינו להוכיח שיטות הבאי משתי אמרות כאלה, כן, שתי מברייתא, או ממה שרב הונא אמר, ובסוף לא הצלחנו להוכיח כי אפשר להפריד בין המקרים. אוקיי, עכשיו, הלאה. עכשיו אנחנו נכנסים בדיוק למה שרב הונא אמר, שציטטנו עכשיו, גופה. אמר רמי בר חמה, אמר רב הונא. לחי הבולט מדופנו של מבוי פחות מארבע אמות נידון משום לחי, ואין צריך לחי אחר להתירו. אז מה נגיד? דלת אמות ארבע אמות נידון משום מבוי, וצריך לחי אחר להתירו. אז עכשיו אומרים, כן, ברגע שזה ארבע אמות, אז כבר אומרים, זה מבוי, ואם כן, אי אפשר להגיד שזה לחי, זה נחשב מבוי, וצריך לחי אחר להתירו. אז אותו לחי, איך היא מעמידו? עכשיו, מה זה אומר צריך לחי אחר להתירו? איפה שמים את הלחי? עכשיו, יש לנו, אוקיי, ואפשר לראות את זה בתמונה שוב, יש לנו בעצם, בוא נראה, יש לנו לחי הבולט, אוקיי? בצד הזה, בצד של המבוי, יש קיר, שבעצם בולט 400, צריך לחי אחר להתירו. אז כאן, בתמונה רואים, ששמו את הלחי בצד השני, אוקיי? ובואו נראה. אז, אידמו כאלה בהדה, אם נשים את זה ממש ליד הקיר הזה שבולט, או סופה יהודה כמוסיף עליה, כן? אז בעצם אנחנו רואים את הלחי הזה כאילו זה פשוט הוספה לאותו קיר, אז זה לא ממש הקיר. אז אמר, פאפה דמו כאלה לאידך גיסה, כנראה שמים את זה בצד השני, כמו שהראיתי לכם בתמונה. שמים בצד, כן, בקיר השני, יש שתי צדדים של כניסה למבוי, ואחד מהם בולט קיר כזה ארבע אמות, לא שמים את זה בקיר הזה, שמים בקיר בצד השני. אז יהיה הקיר. רב הונא ברי דרבי יהושע אמר, אפילו תמא דמוקלי בהדי, אפשר לשים את זה על אותו לחי, על אותו קיר שבולט החוצה על ארבע אמות, מה עושים? דמיטווה בי או דמיבצר בי.
קבי, יש כמה אפשרויות ברש"י, יש בעצם ארבע אפשרויות, יש שתי אפשרויות בגמרא, רש"י אומר שזה ארבע, או שזה דק יותר, או שזה עבה יותר, ואז יש שתי אפשרויות. או ששמים את זה ליד הקיר, כן, וממש, זה כאילו להוסיף על הקיר, אבל עם משהו יותר דק, או משהו יותר עבה, או משהו יותר גבוה, או משהו שבמקום שזה נמשך באותו כיוון, זה נמשך בכיוון האחר ובולט החוצה. כן, זה בעצם, בואו נגיד שהעובי של הקיר זה טפח, אז בואו נגיד שהלחי הזה הוא שלושה טפחים, בואו נגיד, וזה בכיוון ההפוך, כן, זה perpendicular, כן, שכחתי את המילה, אבל שאחד הולך בכיוון אחד, או אחד הולך בכיוון השני, ובולט החוצה. שוב, יש את כל התמונות במאור המבואר, אפשר לראות את כל האפשריות האלה. אמר רב הונא ברי דרב יהושע, לא אמרן, אלא במבוי שמונה, אוקיי? קודם ציטטנו מדברי רב הונא, עכשיו אנחנו מדברים על רב הונא אחר, רב הונא ברי דרב יהושע, הוא בא ומצמצם את דברי רב הונא, ואומר, הוא רק אומר את דבריו, אלא במבוי שמונה. אבל אם הקיר, המחיצה הזה, כן, הקיר הרביעית, הוא קיר של שמונה אמות, ויש שם ארבע אמות, אוקיי? ואז צריך לחי אחר לתירות. אבל במבוי שבעה, אם זה שבעה, או כאן הם לא מדקדקים במתמטיקה, הם אומרים, אם לפחות ארבע אמות זה רוב, אוקיי? ולכן זה יכול להיות קצת פחות משמונה, שמונה אמות, ניתר בעומד מרובע על הפרוץ. מתירים את זה, בגלל שאנחנו אומרים, זה כבר נחשב אפילו לא צריך לחי, זה ניתר בגלל שזה קיר, זה נחשב כאילו קיר שלם וכאילו זה סגור. למה? כי מה שעומד יותר ממה שפרוץ. אם יש לנו קיר שעומד יותר מן הפרוץ, זה כבר נחשב קיר, אוקיי? ובעצם יש הרוב זה קיר, המיעוט אין שם קיר, זה כאילו זה קיר. מאיפה לומדים את זה? כבחומר מחצר. ומה חצר שאין הניתרת בלחי וקורה? אנחנו נניח עכשיו שחצר הדין חמור יותר. למה חמור יותר? כי חצר, כדי לעשות עירוב חצרות, לא מתירים את הלחי בקורה, זה לא עוזר הלחי או קורה, צריכים קריטריונים אחרים, ובכל אופן, החצר ניתרת בעומד מרובע על הפרוץ. אם בחצר יש קירות, והקיר פרוץ, אבל מה שעומד יותר ממה שפרוץ, הרי זה מותר, אפילו לא צריך לחי או קורה. אז מבוי שניתר בלחי וקורה, והדין יותר קל, כי יש לנו היתר כזה של לחי וקורה, כלומר, בואו נגיד את זה ככה, אם הפרוץ מרובע על העומד, אי אפשר לעשות עירוב חצרות, כי זה פתוח לגמרי. אם המבוי הוא ככה, אפשר להתיר ידי לחי או קורה, אז רואים שהדין של מבוי קל יותר. אז ככה, אם בחצר נתיר עומד מרובע על הפרוץ, אז ברור שמבוי שניתר בלחי וקורה, אין לו דין שניתר בעומד פרוץ, מרובע על הפרוץ, ולכן הוא סובר בעצם רב הונא ברי דרב יהושע, שכשרב הונא אמר, הרב הונא האחר אמר שצריך לחי אחר להתירו, זה רק אם הארבע אמות הזה, זה לא חצי, זה לא יותר מחצי, כן? זה, בוא נגיד, בדיוק חצי. כן? אבל אז מנסים לדחות את הקו החומר. לא, מי אומר שחצר חמור יותר? מה לחצר שכן פרצתה בעשר? תאמר במבוי שפרצתו בארבעה. הרי כדי שמשהו יחשב פרצה בחצר, צריך פרצה של עשר אמות. במבוי, הפרצה זה בארבעה טפחים, או בארבע אמות. יש גרסאות שונות לדעתי, אם זכור לי נכון, אבל בואו נגיד שמבוי פרצה בארבעה. אז מה אומרים? לא, זה לא נכון. כסבר רב הונא ברי דרב יהושע, מבוי נע מפרצתו בעשר. הוא חושב, כי יש מחלוקת בנושא, הוא חושב שבמבוי פרצתו בעשר. ולכן, זה באמת חמור יותר החצר, כי לגבי פרצה זה אותו דבר, ולגבי זה שזה לא ניתר בלחי או קורה, זה חמור יותר. אז עכשיו אומרים, אבל למען כאמרינן, כל העניין של רב הונא ברי דרב יהושע, זה היה להסביר, לצמצם את דברי רב הונא. והרב הונא פרצתו בארבעה. דווקא רב הונא בעצמו חושב שפרצתו בארבעה, אז אי אפשר להגיד שרב הונא ברי דרב יהושע, שבא להסביר את דבריו, מדבר ואומר את הקו החומר הזה לפי הדעה שפרצתו בעשר, כשבעצם רב הונא בעצמו סובר שפרצתו בארבעה. אז מה אומרים? רב הונא ברי דרב יהושע תמה דנפשי כאמר,
הוא דווקא מדבר לפי שיטת עצמו, וכשהוא מדבר ומצמצם את דברי רב הונה, הוא אומר בשם עצמו. ולכן, הוא דורש את הקו החומר בעצמו, לא בשביל רב הונה. רב הונה עצמו לא היה דורש את הקו החומר הזה, כי הוא באמת חושב שמבוי חמור יותר כי הפרצתו בארבעה, מה שאין כן חציר שפרצתו בעשר. אבל רב הונה ברי דה רב יהושע מדבר לפי שיטת עצמו, שהוא סובר שפרצתו בעשר, שפרצה של המבוי בעשר, ולכן הוא רואה חצר כחמור יותר. רב אשי אמר, אוקיי, אז זה רב הונה ברי דה רב יהושע, לא אמרן אלא במבוי שמונה, אבל מבוי שבעה ניתר בעומד מרובה על הפרוץ. עכשיו באה דעה אחרת. רב אשי אמר, אפילו תמה במבוי שמונה, נמי לא צריך לחי. גם אם המבוי שמונה והקיר 400, עדיין לא צריך לחי. למה? מה נפשך? כי מכל כיוון, אם זה בדיוק 800, נגיד ממה נפשך. העניין של רב אשי הוא סובר שאנחנו לא יכולים למדוד במדויק, וזה מעניין. כאילו, תפיסה בימיהם, כן, אנחנו בימינו מודדים ממש במדויק, אבל בימיהם כנראה לא, הרבה חשבו שאי אפשר באמת, ורואים את זה בכל מיני מקומות, אי אפשר לצמצם, אי אפשר להיות מדויקים. וכאן הוא אומר ככה, אי עומד נפיש, אם מה שה400 האלו הם יותר מהשמונה, כי בוא נגיד זה קצת פחות משמונה, אז ניתר בעומד מורבה על הפרוץ, ואז לא צריך לחי. ואי פרוץ נפיש, אם החלק שפרוץ נפיש, אז נידון משום לחי. אז בעצם נגיד, שאם זה קצת פחות מ400, אז זה כבר נחשב לחי, רק ב4 או יותר זה לא יכול לחשב לחי. מה אמרת? תשבו תחוויו, ומה אם נגיד שבדיוק זה 4 וזה 8, ואז אין עמוד מרובה על הפרוץ, כי זה חצי חצי, והלחי הזה שבולט זה 400, ואז אי אפשר לחשב כלחי, כי הדעדי, כן, כי תשבו תחוויו כי הדעדים בדיוק מדויקים, אבל לספק דבריהם וספק דבריהם להקל. אי אפשר לדעת ממש במדויק, ואם כן זה ספק דרבנן וספק דרבנן, אנחנו מכירים, אם כן הוא חושב שבכל אופן, אם זה 4 בשטח של 8, זה כן יהיה בסדר, לעומת רב הונה שאמר, לא, זה לא, עדיין צריך לחי אחר במקרה הזה, להתירו. Okay, בזה נסיים להיום, ונמשיך עם נמשיך מחר, ושיהיה שבת שלום לכולם.